בחיים נראה לי לא אמרו לי דבר כזה. עשיתי כאן טעות, אני לא מאמינה. למה? פוף! מוכנים לזה? כמו סלייב. לא הייתי אומר שזה טעים, סורי. איזה מהממת! שלום. מזל טוב! וואי, איזה יפה את. שמעתי את הצופה שלי מאוד ואת חוגגת היום 11, נכון? כן. מתרגשת? יואו, גם אני מתרגשת ממש. וואו, את הכנת את זה. אפשר לשים בולגרית וארטישוק כמו שאת אוהבת. נכון, את זוכרת. והיא הכינה כאן בגטים. את מאוד אוהבת לאפות, נכון? ואבא מנקה. ואבא מנקה. ואני עושה מלא שטויות. מה, מה את עושה? מלא שטויות? את אוהבת מבשלים ממיכל? מאוד. יא, איזה כיף. תראו איזה שפית עשתה לי כאן כריכים, תודה רבה. מבחן הטעימה. ו... איך אני אומרת? בנגן בפה. בדיוק. וואי, מעולה. סיור חדר. וואי, מהמם. אז הוא ממש מבולגן בזה. מה מבולגן בזה? זה מבולגן? אז כאן הטיפוח וכאן האיפור. מה זה? אני גם מנגנת וחצוצרה. באמת? את יכולה להראות לנו? אני עדיין בשיעורים הראשונים. בסדר, תתקדמי לאט לאט, בסוף תהיי תותחית בזה. אני כשהייתי ילדה ניגנתי על חלילית. וואו. כן. זה גם משהו שמאוד רציתי. וזה החדר עבודה שלך. כאן את עושה שיעורי בית. לרוב עושה. יש פעמים שאת לא עושה? עושה, אבל לא רוצה. הבנתי. וזה החדר של... אריאל! הנה השם שלה כאן. קבלו, זה נדיר ברמות. מי עשה את הדבר היפה הזה? אני. את? ציירתי את זה. את ציירת את זה? סתם, לא. אה, לא, אה, אוקיי. אה, איזה חמוד זה, יואו. אני עשיתי, אני עשיתי, אבל את כל זה לא. באמת? כן. אה, אוקיי. מה את עושה לי בשיער? יפה. אני אהיה יפה בסוף? נראה לי שכן. איזה כיף. ובר עושה טאצ'אפ לאיפור. מתרגשת ליום הולדת. אוי, מרגישת שאת כאן, זה הכי מרגישתי. יאה, איזה כיף. ויש כאן את הבסטי עדי. יאה, זה חמודות. אני לא מצליחה לשחק קצת. למה? השיער שלי עם קשרים? לא, אבל את יודעת... אה, סליחה. אני בהלם ממה שעכשיו בר סיפרה לי. בואי תגידי לנו. אני לוחצת ליוטיוב רק בשביל מיכל מצב. אני לא רואה שום יוטיובר או יוטיוברית אחרת. אני לוחצת רק לשאול לכם את מיכל מצב, מיכל מצב. ליטרלי אף אחד אחר חוץ ממני. כן, רק מיכל מצב. אני בהלם, בחיים נראה לי לא אמרו לי דבר כזה. אמרו לי תמיד, אני רואה גם אותו, גם אותה. מה יש לי לעשות ביוטיוב חוץ ממך? אומייגאד, וואו. גרל, אהבתי. היא אומרת מלא משפטים שאני תמיד אומרת בוולוגים. כן, אני אומרת את זה גם ברגיל. די, אני מדביקה אותך. כן, לא, אבל זה בהדבקה טובה. אני מסתרת קוקו. קבלו איך זה נראה. תראו איזה שלט מהמם ובלונים בכל מקום. וואו, happy birthday. ויש כאן מלא חטיפים, וואו. ברוכים הבאים, מהיום הולדת של בר. מיכל מצוף, מחיאות כפיים, מגיע לך מחיאות כפיים. רוצים שנתחיל את היום הולדת? כן! אני לא שומעת! כן! מה החלום של בר? בוא נראה מי יודע רגע מישהו שלא ענת. טבחית, יפה! שואלת, מה, שפית, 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 חברים. 3, 2, 1 יפה, אלופים! לא לזוז. אנחנו נכין פיצת שוקולד. תזכרו לא לשים יותר מדי קמח. מבשלים עם מיכל ובר. עכשיו בר עוברת ושמה לכם שוקולד, חברים. וזה הופך להיות ממש פיצת שוקולד. מוכנים? טעים? כן, תאכלי. תעדכנו אותי אם זה טעים. טעים, טעים, טעים. מעולה. וואו, איזה בגטי. כל בוקר בבית ספר. בר מביאה להם בגטים, אחרי חצי שעה מתחיל לראות. חברים, היה לי ממש כיף ביום הולדת. מזל טוב, בר! יפה!
later. אז עברו כמה ימים, למה לא שנעשה את המתכון חמץ האחרון שלנו לפני שהחג באמת מתחיל? אז כמו שראיתם בתחילת הוולוג, הייתי ביום הולדת של צופה שלי, ווואי, תקשיבו שמלא זמן שלא חגגתי ימי הולדת עם צופים שלי. מתחילת המלחמה לא עשיתי את זה, אז היה ממש כיף לחזור לזה. ואם אתם גם רוצים לחגוג איתי את היום הולדת שלכם, אז אתם יכולים לבקש מההורים שלכם שיכתבו לי מייל. והיום אני הולכת להכין בגטים, וזה לא מתכון שלי, זה מתכון של צופה שלי בר, שהיא גם ילדת היום הולדת, שהיא אחת הנסיכות, והיא ממש אוהבת לאפות ולהכין כל מיני דברים במטבח, והיא עושה את זה נדיר. בגיל כזה צעיר, כבר להיות כזאת טובה במשהו זה מדהים בעיניי. אני בגיל הזה לא ידעתי להכין חביתה, סבבה? אז כמו שראיתם בוולוג, היא הכינה לילדים בכיתה שלי, שלה, בגטים, והם היו סופר טעימים, וביקשתי ממנה את המתכון. זה היה כל כך טוב שאמרתי, בונה, זה כמו הבגטים שאתה הולך וקונה במאפיות. אז ברוש, הוולוג הזה מוקדש לך. תכתבו לי בתגובות איזה וולוג הייתם רוצים שאני אצלם בקרוב, ואם אני אראה את התגובה שלכם, וואלה, אני אקדיש לכם את הוולוג. יאלוש, מבשלים עם מיכל, בוא נתחיל. אז שמתי לי את כל המצרכים שאני צריכה וגם את כל הכלים. השלב הראשון שאני צריכה זה חצי קילו קמח. אני אשקול במשקל כמה קמח, תוך כדי שזה מנפה זה. רגע, איזה סתומית אני, לא התחלתי אפילו להפעיל את זה. רגע, סטופ כדור הארץ. אוקיי, הצלחתי להתחיל את זה. אם נעשה פשוט חישוב, אז כאן יש קילו קמח. זאת אומרת, אני צריכה 500 גרם. נו, באמת. אני לא מבינה, למה זה נדפק? למה? אני אעשה את זה כאן, אני אשים את זה, ועכשיו אני אתחל. רק אל תדפק לי יותר. או, תודה. אני אעביר את הקמח המנופה, בוא נראה. זהו, ייי, הגעתי ל-500, וואו! השלב הבא שהיא רשמה לי זה להוסיף כפית אחת של שמרים. ממש, ככה. ועכשיו צריך להוסיף כף אחת של מלח. ככה. סבבוש. היא עדיין לא רשמה לי לערבב את זה, אני מתארת לעצמי שאני כן צריכה. בכל מקרה, אני מערבבת את כל המצרכים היבשים ביחד. והשלב הבא זה להוסיף שתי כוסות מים, ואת הכוס השנייה, מעולה. ושימו לב, לא מערבבים עם הידיים, מערבבים את זה עם כף עץ, היא ממש רשמה לי עץ. אוי, עשיתי כאן טעות, אני לא מאמינה. יו, אני מקווה שזה לא יהרוס לי את זה. הייתי צריכה להוסיף את כל המצרכים שהוספתי, חוץ מהמלח. למלח הייתי צריכה לחכות. וואי, נראה לי הרסתי את זה. אוף. היא רשמה לי שזה בסדר אם יש גושים. נראה לי בערך שזה המרקם שצריך להיות. I don't know, girl. זה טוב? ככה זה נראה בינתיים, ממש כמו דייסה. השלב הבא זה להוסיף את הכף מלח, אני מן הסתם לא אוסיף עוד מלח, כי כבר הוספתי. עכשיו נכנסתי לגוגל ורשום למה השמרים לא תופחים, מגע ישיר בין שמרים למלח הורס אותם, מכיוון שהמלח סופג לחוט מתאי השמרים ומייבש. למה? זה לא מאוחר מדי, אני עדיין יכולה לתקן את זה. פוף! יש לי רעיון, תקשיבו. יש לי גם את החצי השני של הקמח. זאת אומרת, אני הולכת לסיים את הקמח. טיני ניי ניי. אני אשתמש שוב בקערה הזאת, ואני אנפה את כל הקמח שנשאר לנו, ואני הולכת להכין בגטים גם לפי המתכון בדיוק. יענו, למדתי מהטעות שלי, וגם עם הטעות שלי. ואז ככה נראה מה יצא יותר טוב. כאילו, מן הסתם נראה לי שזה יצא יותר טוב, כי זה ממש לפי המתכון, כאילו זה אשכרה יתפק. הפך לנו. ועכשיו שאני חושבת על זה, לא הייתי צריכה להשתמש בכוס כזאת. הייתי צריכה, לדעתי, להשתמש בכוס כזאת, חד פעמית, כי אתם רואים, זה כאילו גדלים שונים. לרוב משתמשים בכזה. ואני הולכת לעשות את אותם השלבים. שוב, כפית שמרים, לא נוסיף עדיין מלח, כי אז זה לא יעבוד. שתי כוסות מים, עוד אחת, ויש לי עוד קפץ. אני לומדת יפה מטעויות.
גאה בעצמי, שלא ויתרתי. יכולתי להגיד, יאללה, אין לי כוח. תכלס, נראה לי שהבצק כזה יצא הרבה יותר טוב. כאילו, הוא הרבה פחות נוזלי. אגב, לא יודעת אם שמתם לב, אם תלכו לתחילת הוולוג, אז אתם יכולים לראות את דוד חיים. תגידו לי אם גדלתם עליו. הוא אבא שלה. אני יודעת גם שבעבר, הילדים של מיכל הקטנה היו צופים שלי. תמיד מגניב אותי שמפורסמים אומרים לי, יואו, הילדים שלי צופים שלך. ואני כזה, הם מכירים אותי? כי הילדים שלהם צופים שלי, איזה קטע, איזה כיף זה. עכשיו אני אוסיף כפית דבש גדושה, ככה. אוי, הייתי צריכה לשים טיפה שמן כי זה לא נופל עכשיו. ואני אוסיף גם לשני, ככה. רק לכאן אני אוסיף כף מלח. ועכשיו אני אערבב שוב את שניהם. אז היא רשמה לי שזה אמור להיות דביק, אז אני מקווה שזה המרקם הרצוי. אני מרגישה כאילו אני מכינה סליים. וואי, כמה זמן לא הכנתי סליים. להוסיף קצת שמן זית מעל הבצק. נראה לי זה מספיק. גם פה נעשה. אני מקווה שעשיתי את זה נכון. ועכשיו אני צריכה להכניס את זה למקרר ללילה שלם. אני אשים מעל זה מגבת. אני לא הולכת להשאיר את זה ללילה שלם. אני משערת שלילה שלם זה בערך 7 שעות שינה מתכלי כזה כמו בצבא. והשעה עדיין מוקדמת, עכשיו 9 בבוקר. אני פשוט אשים לי טיימר. השטג התחלנו. בא לי ללכת להתאמן. Eventually. עברו בערך איזה 8 שעות מאז שהכנסתי את זה למקרר. בואו נראה מה קרה לזה, עד כמה זה תפח. מוכנים לזה? בואו נראה קודם את מה שיצא לו טוב. 3, 4 ו... אומייגאד, זה נראה מזעזע. זה לא תפח ולא כלום. ידעתי שזה מה שיהיה. מזל שהחלטתי שאני לא מסתפקת בזה ואני מכינה אחד חדש, אז בוא נראה את השני. אמא, אני מתרגשת. ו... אוקיי. ככה זה נראה עכשיו. אני הולכת להכניס את כל התערובת הגרועה שיצא לי לאינגליש קייק הזה, שזה יהיה ממש כזה בגט שאפשר לפרוס אותו. אני קצת אשמן את התבנית על כל הדפנות. הופה, ככה. על הכל. ואת הלא גרוע אני הולכת לעשות כמו שהיא כתבה לי. היא רשמה לי שזה הולך להיות ממש דביק ושאני צריכה להתעסק איתו מהר ולהוסיף גם קמח כי זה יהיה דביק. יש לי כאן שאריות אחרונות של קמח ואחרי זה לא יהיה לי יותר קמח בבית. ניקיתי את המשטח ועכשיו אני יכולה לשים עליו ככה, קמח. היא רשמה לא לשים יותר מדי קמח, כי אז יהיה יבש. קצת אני אקמח את הידיים שלי. ולחתוך חתיכות לכדורים, ולהתעסק עם זה כמה שיותר מהר. אומייגה, אוי, זה דביק וואו, זה קשה להתעסק עם זה. ניקיטה, בוא תעזור לי שנייה. התבנית, אני צריכה שתשים לי אותה פה. מעל זה נהיה רפייה. אני לא חושבת שאני אצליח להתעסק עם זה. איך, זה גם קר. אני לא מצליחה לעשות איזה כדור, נראה לי אני מבטרת. איך היא עשתה את זה? תביא לי את העגול. תשמן לי את התבנית. אולי לא עשיתי את זה טוב? יכול להיות שהוספתי יותר מדי מים? זה כמו סלייב. תודה. אני אקח את הקמח שיש פה מעל הבצק שלי, ככה, וואו, איזה יופי. איך לא להקשיב להוראות ולא להכין בגט? לה יצא מעולה, לי יש הרגשה רעה לגבי הבגט שלי. אני אשים הכל כאן בתבנית הזאת. יכול להיות שהייתי צריכה פשוט לשמן את הידיים שלי וככה זה לא היה נדבק לי לידיים? לא נורא, מה שנעשה כבר נעשה. עכשיו אני צריכה להכניס את זה לתנור, במקרה שלי לטוסטר אובן, לבין 190 ל-200 מעלות. כל 10 דקות אני אבדוק אם יש צבע. בגוגל אני רואה שיש כאלה שהצפיחו את זה 24 שעות, וואו. אז אולי כן הייתי צריכה לחכות עוד קצת. אנשים מכניסים את זה לתנור לבין 20 ל-25 דקות. 20 minutes later. אוקיי, הזמן נגמר, וכל הבית בריח של בגט. האמת זה ריח, מה זה טוב? בוא נראה איך יצא לנו. בהחלט שינה צבע, אבל זה נגיד נראה לא מוכן. אני אשים את זה עוד כמה דקות. A few inches later.
זה מוכן, זה נראה מזעזע. אולי זה לא נראה טוב, אבל זה בטח אכיל. נתתי לזה זמן קצת להתקרר. בדוק שעשיתי כאן משהו לא נכון, כן? ניקיטה, אתה רוצה לטעום? את בטוחה שזה מוכן? כן. אז קודם נטעם את הגרוע. סורי, בספק שזה יצא, כאילו לא בקטע רע. זה דביק בפנים, זה לא מוכן. זה לא מוכן לדעת. זה לא מוכן. אולי אני אכניס את זה עוד קצת זמן לתנור. זה לא מוכן. בוא ננסה את האחד שיצא לי יותר מוצלח. למרות שזה נראה מזעזע. ככה זה נראה. ניקיטה אומר שצריך עוד זמן. בסדר. זה אותו טעם. אבל זה טעים. אני הופכת אותם שגם בצד השני, בתחתית של זה, זה יהיה מוכן. אני אעשה פסים כאלה, כמו שיש לבגטים. יש להם כאילו סרטוטים כאלה של פסים. ואני אחזיר. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. וואה, זה קצת נשרף. כן, אני יודעת שזה לא נראה בגט, ובטח אתם חושבים שזה נראה מזעזע. בגט זה לא. גם לחם זה לא. לחם, תכלס, כן. מותר לאכול דבר כזה? כן. זה יותר דומה לג'חנון, משהו ללחם. מלאוח כזה, כן. שרוף? קשה מדי? זה קצת גומי, קצת... זה בסדר, כאילו, אכיל, לא הייתי אומר שזה טעים, סורי. Too much מלוח. כן? אני אוהבת את זה מלוח. זה בהחלט קצת קשה, אני אהבתי. אוקיי, כאילו, לא יודע, לא, כאילו... לא בקטע רע, כן? תשמעו, יש דברים שלא בא לפעמים, כאילו, מה לעשות? תשמעו, ניסיתי להכין בגט, לא הצלחתי. אבל... זה אכיל. תנסו את המתכון האמיתי, אל תעשו כמוני. מאחד עד חמש אני מדרגת את זה, עדיף שאני לא אדרג את זה. אם זה מתוך 10 הייתי מדרג את זה 3. לא, בגלל שזה כן טעים, אני אעלה לזה 2 נקודות. 2. מתוך 5. הפחות טוב, נראה עכשיו טיפה יותר טוב, בערך קרוב ללחם. וזה אותו טעם. אפילוג. עדכון חברים, השמרים היבשים פגו תוקפם במרץ 2023. אין פלא למה זה לא עבד לי, הם מקולקלים.